יש? לפני חודש, בכמה ימים, מחבלים ארורים נכנסו לשטח הארץ ורצחו לא מעט מהאנשים שקרובים ללב שלי. עכשיו אנחנו מחזירים להם, מפוצצים את הבתים שלהם. פיצוץ הבתים האלו של המחבלים הארורים מוקדש לדורין אטיאס, השם ייקום דמה. דורה, תשמרי עלינו בבקשה מגן עדן. מסגרת לילות, כאן סבסטיאן, 10 שלי ועוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. עם ישראל חי.